גבירותיי ורבותיי, כשאנחנו מדברים על קונצ'רטו לפסנתר, אנחנו בדרך כלל חושבים על האשדות הצלילים הרחבות הללו, ההרמוניות הגדולות, כמו למשל בקונצ'רטו מספר 5 של בטהובן הקיסר. מספר 2 של רחמנינוף. קונצ'רטו של גריג. קונצ'רטו של שומן. קונצ'רטו של ברמס. אוהבים את הרומנטיקה הזאת, הרומנטיקה המשתפכת הזאת על הפסנתר, עם הפדל, עם הצלילים המהדהדים. כשאנחנו חושבים על קונצ'רטו לפסנתר, אנחנו פחות חושבים על פוגה בשלושה קולות, מהירה ומאוד אינטלקטואלית, כמו זו של יואן סבסטיאן באך. אז איך המוזיקה הזאת בעצם משתלבת לנו עם קונצ'רטו לפסנתר? באך כתב קונצ'רטי, אז לא היה כמובן פסנתר, זה היה צ'מבלו, או כלי מקלדת אחרים, הקלביקורד, הקלביסם וסוגי הצ'מבלו השונים. אבל היום אנחנו מנגדים את הקונצ'רטי לפסנתר של באך גם על פסנתר, על פסנתר מודרני, כמו הפסנתר הזה. בתוך הטכניקה הזאת יש לנו טכניקות שהן יותר מתאימות לברוק, חלקן אפילו מתאימות לכלי הקשת, כמו הדבר הזה. ויש אפילו קטע של קדנצה. הקטע של הקדנצה שהתזמורת מפסיקה לנגן, הפסנתר נכנס לאיזושהי אקסטזה וירטואוזית ומנגן מעין סולו שלו, כתוב על ידי באך. וככה הקונצ'רטו הזה, הקונצ'רטו הספציפי הזה, הקונצ'רטו ברמינור, אולי הקונצ'רטו הגדול ביותר שבאך כתב לכלי מקלדת. יש גם איזשהו ויכוח, האם באמת המנגינה המקורית היא מנגינה של באך או של אחד ממלחני תקופתו, אולי ויוולדי, אולי אביו של ויוולדי. אבל אנחנו מתייחסים לקונצ'רטו הזה עדיין כקונצ'רטו של באך. גבירותיי ורבותיי, הפרק הראשון של הקונצ'רטו ברמינור של באך, פסנתר ותזמורת, בבקשה. Thank you.
ביי.